תל. איפה רח? אני עוד לא ראיתי. מיכאל. שלום. אורי. כן. בשמות. נצרוד לכם תהיה, הרגע פתחנו את העולם הזה. הרגע. מה? רציתי רק לעשות כן. עצור רגע, עצור שנייה. לא קשור. סליחה חברים, כן? עכשיו, כי זה המסך מלא. ניכנס, רגע. סבבה, כן, שחק. אז גם נמצא בוויליג' כן, ויש צלגים, ואנחנו משחקים ברמת כושר רגיל. כן, ויכולה, נשרוד הפעם. ובוא נראה אם זה זמיקה. מיטב שזה יהיה מוצדק, שיהיה לך טרייד טוב. כן, חבל על מי? על מי אתה עובד כאן? על מי? טוב, נחזור להראות אותך אחר כך בפרק 2000 שלנו חרב דיימון. מקסימום 5 פרקים וגם נשיג חרב דיימון. די, ממש לבית שרוצים. אין פה דיימון. גם אתה הלך מכאן. רגע, מה? זה הסרט כוח הראשון שתיים, אולי? אתה טוב. זה הסרט הראשון? כן. אוקיי, פה אנחנו הולכים לחקור אחר כך. תראה אחר כך. חוטה. חטא, מה זה חטא? חטא. אורי, תתארכו עם לכם. אני יודע כמה זה הולך לעבוד. אורי, די. אורי, בואי רגע. הם הולכים. סלום, רגע. סליחה, דבר עם הצופים קצת. טוב. כן, באים לכבד את היום באמת סך הכל. זה יפה מאוד. לא משנה ככה פיקוק. אנחנו צריכים למצוא, עם זה שאנחנו בכפר, אנחנו יכולים למצוא אוכל. די, פלאפי. סליחה שלא אני חמור משחק, אם אתם לא יודעים. דבר. מה? ממש מצחיק. טוב, זה מצחיק. טוב, נכון. לחצור. אז הנה אומר לי כמה זמן אני אשרוד עם מודים. עכשיו בוא נראה. כן, אבל תקשיבו. יש במות פצצות, חקרתי אותו קצת, ויש פצצה שמביאה לכם מהווילה. פצצות של בית משטרה. בית ענקית. יש פצצות של בית שאתם ראיתם שיש. כן. ומצאנו, אני ומיכאל, פצצה של וילה, בית ענקי. אז אולי נכין אותה אם נדעך. כן, אני אקח את הרסיפי ואני אצטור את הדבר הזה במקום מאשר לבנות לנו בית נגור בוויליג'וס ושלום זה פצצה נפוצץ כי אנחנו מסכנים מאוד מסכנים 22 מספיק 23 30 אוקיי זה קל עד שישבר לנו הפיקקס אפשר להביא מפה שהוא רוצה שלא תתחתן למה, אני רוצה להתחתן מפלא שנייה מה תראו, היא נפלה ונכלה וצילמתי לפני כמה חודשים מישהו ישם למשהו היום ושלום כאילו שלום חלאס קובלסטון אני אפגוש אתכם יופי, עכשיו איך אני רוצה סתכל במצלמה חול בוא נראה זה אספיק אני יודעת זה אחד הסיבות, אני אמרתי אין לך מה קשתה
איך אתה יודע? איך אתה יודע שזה לא? כאילו, כי ראיתי סרטון. שאלו. ראית מה קורה לך פה, ואיך את אוכלת יותר משם. וגרזן. זה הטריטוריה שלך. פיקאפ. כבר נכנות מקלות. וגרזן. ופיקאפ. את מכירה כמו... וגם לא צריך עט. אין מה לעשות, אין לה תחליט. כן צריך. ותודה. ויש דברים במיוחד שהקלויות שלך עם 29%. אוקיי, מה נעשה עוד? תחשב עצים. שיהיה לנו עצים, נבנה בית קטן. בינתיים עד שיהיה לנו את הזה. יופי, את תאמין שבכל הפרקים כבר אני אכן, אני אבוא לכם באיזה פרק ההפתעות. זה בכלל את הבית אבל הזה. זה לא יהיה מיכאל. כן, זה לא בטוח שזה יהיה מיכאל. לא בטוח. אולי מיכאל יעקוב אחרי הסדרה. אנחנו צריכים אוכל. כן. כרגע, כמה? אני לא רואה בגלל התוכנה. אז תזיז. גם אם רחל... אוקיי, נעשה יכול להיות שזה ישר למעלה. לא, גם אם רחל הייתה מסדרת לך את זה, נסיים 6 דקות. אז חברים, אנחנו נעצור כשנעשה משהו. אוקיי. סתם לא יודעים עכשיו סתם עושים דברים. אז כן, נחזור אליכם כשיהיה קצת יותר מעניין, כי עכשיו אני מבין שיצא לי טיפוס ולא עצרתי. מה זה? מה? חבר'ה. כן, עצר, אני עשיתי קצת מיינינג. אז זה הבית. כן, הצלחנו קצת רסיפי והרסיפי היה ממש קל. לטוס זה בית, נראה לכם אותו. וכאן הכנו גם תנור מיוחד שלא צריך בשבילו פחם, שזה מאוד רהיטים. אתם שמים פה את כל העוף מה שאתם צריכים וזה מחמם לכם. בלי פחם. וכאן יש לכם 4 תנורים לרוויה, מה שאתם רוצים אתם יכולים גם להיכנס לפה, תוך אופס, אני רגיל לאנשים שלי. קמפינג באינבנטורי. והבאנו בטק שאנחנו יכולים לשים בו דברים, אם אין לנו מקום באינבנטורי. כן, וזה הרסיפי של שתי אלה מאוד קלים. אנחנו לא יכולים לגלות לכם כי אנחנו חרות. נכון. קרפטינג טגל נייד. מה זה כאן? לא יודע. אוקיי, נעזוב את אני זה. אראה סרטון פעם. עדיף שנעזוב את זה. אוקיי, פה יש לנו קרפטינג טייבל נייד שזה ממש טוב. פה יש לנו... כאן יש רגע, איזה בטק שאתה יכול לעשות עמדות דברים. כאן אתה יכול לעשות מפה שלך, מפה פה בצד. איזה מגניב. והזה זה ל-750 שניות לנו אור שיהיה לכל מקום שאתה הולך. אבל הסיפור שלהם גם כאן. פה יש לנו מיטות. 2 מיטות, כן. זגיות. ולמעלה, מה הכי טוב? צ'סטים. יש פה 5 צ'סטים. יש 6. לך צ'סט ששמים לך צ'סט ששמים את הדברים, כן? כן, וחזרנו ממיינינג עכשיו. מיכה אתה יכול לצאת. ויש לנו גם מפלס. כן, שאת זה לא ראינו, רק עכשיו אני רואה. ואילי אמר, לא, לפיד. שים את זה. זה יפה. זה יפה מאוד. וכאן, מה, איך מגיעים למה? זה ככה. חשבתי שיש קומה לגג. כן, בא לירדיר. כן. אנחנו בכלל לא יודעים את הרסיפי. תורידו את עמוד אפשר לבנות גם. אז כן, זה תנור. רגע, לא, מה זה? מה רשום שם כאן? אובן. לא יודע. סתם משהו. אני מבינים טוב על משהו. ואתם שואלים, איפה הכפר? הכפר כאן. כן, עכשיו. נלך לקחת את האוכל משם, יאללה. בוא, אבל נשתול מחדש. ראית, אני לא רציתי לפגוע אלה, אז פשוט אמרתי שנמצא את הרסיפי, והרסיפי היה קל. מאוד. וגם אני אקח פה קצת. זה היה, קרשים מה זה היה? זוכר מה זה היה? קרשים וגם פאודר, כי זה טינטין. כן. אוקיי, יש לכם פה עכשיו מדרגות. ובוא תלדים לגנוב. בואו נשאיל את נשאיל, יכולים להגיד, כן. שיהיו גם חיטה. יכולים גם להכין סכין, להכין טוסטר, להכין את זה ששמים עליו את הירקות ופותחים, ולהכין טוסט. קרש משהו, שכחתי, קרש חתיכה. קרש ביצה. קרש ביצים.
איזה טוב, הכפר הזה יש בו מאכלים מכל הסוגים. אבל רציתי שיהיה פה את הבלקסמית. כן. יופי, אתה רוצה לבוא את זה? אין, תשחק. תשאילו לכם, תשאילו. סופימה, אל תיקחו בחיים שלכם, תשאילו. ככה אתם אנשים טובים. בחור. אבל אנשים נורא מיה. נפתו לערוץ שלי. לערוץ של אקספינר. לא נותנים ג'ובי. ולא לדרברז. בטח של הדרברז. סתם טובים. כמה סבים כבר יש להם? סבים? כן. יש להם יותר ממיליון. אתה יודע כמה זה מיליון סבים? אתה יודע כמה כסף הייתי מרוויח עם האלה מיליון סבים? זה כאילו אתה מרוויח על כמה שיש לך עכשיו. כן, יש לי סרטונים מ-2500 צפיות, אז אני מרוויח ממנו 250 שקל. אתה מרוויח? כן. לא שמרוויחים מזה כסף. כן, התחלתי. עוד פעם אתה בו. אמרתי לך שאני ארוג אותך. לא, זה לא זה שאמרתי שלא. עזוב אותו, עזוב אותו. היה פה... אוי. תפוק. זה כנראה קיבלת דמג'. לא, זה באג. אם אתה יורק ככה אתה בא וכאילו החץ נתקע בך. איזה באג. יעילות אחד לא צריך את זה. אני 7 אמרלד. את 7? לא ראיתי. אם זה היה אמנם על אמרלד אחד, בסדר. נשימה. מה אני צריכה קסדה? זה שאתה יכול להיות בתוך המים למשך זמן. אני פלופי קורא לי, אז אני צריכה ללכת. זהו, אני בטוח שזה הוא. לא, הנה מישהו מדבר. שם שחר, הנה הוא. מה זה? שיש כאילו אמרלד עלינו. שיש אמרלד על איך שקוראים לזה, קסדה. מאיירון. יאללה, אותו. תן לו להישאר בחיים בקושי. תחשבו לי טוב, בעוד 25 דקות יורד. למרות. פותח. אותו רציתי להרוג, נשבע, אותו רציתי להרוג. יופי, הרגת. חמאס. בזין שלי. דורד לי דמג'. והנה הבית רחוק. איזה יפה הוא. אז חברים, כאן נראה נסיים את הפרק. ונשאיר את זה ככה. אז כן, עשינו היום את הבית המופלא הזה. אנחנו נמשיך קצת ואז פרק הבא. זה לא ישחק אליי. כן, אולי גם מיכאל. יאללה ביי.